בוקר טוב קרן לי. בוקר טוב. שמעתי שיש לך הרבה מאוד ניסיון באיפור קלות. בואי תעזרי לקלות החדשות שלנו להסביר מה חשוב באיפור קלה וכיצד לבחור בעצם מאפרת לאירוע שלהם. אוקיי, מה שחשוב באיפור קלה זה קודם כל שתהיה כימיה עם המאפרת שלך. לבחור באמת מאפרת שמבינה אותך, שנעים לך לשהות בחברתה, מישהי שיכולה לקרוא את הראש שלך, להבין את הסגנון שלך ולא לכפות את הסגנון שלך. דבר נוסף, מאוד חשוב שהמאפרת תהיה מומחית בכל סגנונות האיפור, כדי שלא תפתיע אותה בסגנון שהיא לא מכירה ולא טובה בו. היא בעצם צריכה לתת לך מענה לכל מראה שבו את חפצה בערב שלך, וצריכה לדעת לעשות את זה על הצד הטוב ביותר. הדבר השלישי המאוד חשוב זה שהמאפרת שלך תשתמש במוצרים מאוד איכותיים ומאוד מקצועיים, מוצרי איפור עמידים שיחזיקו הרבה שעות על הפנים, שלא ימרחו בתנאים של חום ולחות וזיעה, ושידעו לך באמת מראה מרהיב לאורך שעות. איך המאפרת יכולה לבדוק שהמוצרים הם טובים? יש היום חברות איפור מקצועיות בשוק שהשם שלהן הולך לפניהן. הן מחזיקות באמת במוצרי איפור מאוד איכותיים וטובים לפנים. בנוסף אפשר לבדוק אם לאיפור שהמאפרת משתמשת בו יש תו תקן. הכי חשוב מבחינתך הוא לתאם עם המאפרת שלך איפור ניסיון, שבפגישה הזאת בעצם המאפרת תאפר אותך במבחר סגנונות כך שתוכלי להיות בטוחה בסגנון שאותו את בוחרת, ובערב האירוע שלך לא תצטרכי לדאוג יותר מדי מאיך שתראי, את כבר תדעי איך הולכת לראות את התמונה הכוללת. מקודם קרן לי דיברת על סגנונות איפור. את יכולה לתאר איזה סגנונות איפור בדרך כלל יתאימו לקלות ולאיזה קלות? אוקיי, יש לנו סגנון האיפור החתולי, שהוא איפור מאוד חד וסקסי. הוא מיועד לקלות שמאוד רוצות לבלוט, שאוהבות את המראה המודגש של העיניים. זה מראה שבאמת יכול מאוד להחמיא לקלה ולהפוך אותה באמת למלכת הערב כמו שהיא רוצה. יש את האיפור המעושן, שהוא איפור יותר מסתורי, הוא מיועד לקלות המסתוריות יותר, סגנון סמלה של וינטג' למשל, איפור שהוא מאוד חושני וסקסי, אבל הוא נוטה יותר למסתוריות. יש את האיפור הקלאסי, שהוא עדין וקלאסי, מתאים לרוב הקלות, מדגיש באופן מחמיא את הפנים, ובאמת גורם לקלה לראות זוהרת, יפה ומיוחדת ביום שלה. אני מזמינה אותך לתאם איתי פגישת ייעוץ ללא התחייבות, שבה תוכלי להתרשם מהעבודות שעשיתי, נוכל לדבר על הסגנון שבו את מבקשת להתאפר בערב האירוע, ואם תרצי, משם נוכל לתאם איפור ניסיון, ובו באמת נתאים לך את סגנון האיפור שהכי יחמיא לך בערב חתונה שלך. את יכולה להתקשר עכשיו ל-050-2921-461, או פשוט להשאיר פרטים בטופס המצורף ואני אחזור אלייך בהקדם. שיהיה לך המון מזל טוב.